התקפה נגד ישראל ושגרה יותר מ-300 איומים מסוגים שונים. האיום האיראני פגש את העליונות האווירית והטכנולוגית של צה"ל בשילוב קואליציה לוחמת חזקה שיחד ירתו את רובם המכריע של האיומים. ירתנו 99% מהאיומים ששוגרו לשטח מדינת ישראל. זהו הישג אסטרטגי משמעותי מאוד. מתוך כ-170 כלי טייס בלתי מאוישים שאיראן שגרה, אפס חדרו לשטח מדינת ישראל. עשרות מהם יורטו על ידי מטוסי קרב של חיל האוויר, מערכת ההגנה האווירית שלנו ומערכות ההגנה ומטוסים של השותפים שלנו. מתוך יותר מ-30 טילי שיוט שאיראן שגרה, אפס חדרו לשטח מדינת ישראל. 25 מהם יורטו על ידי מטוסי קרב של חיל האוויר מחוץ לגבולות המדינה. מתוך יותר מ-120 טילים בליסטיים, מספר טילים בודדים חדרו לשטח מדינת ישראל והשאר יורטו. הם נפלו בבסיס חיל האוויר בנבטים וגרמו לנזק קל לתשתיות בלבד. כפי שאתם יכולים לראות כעת, הבסיס מתפקד וממשיך בביצוע משימותיו. בתמונה אתם יכולים לראות את מסלול הנחיתה בבסיס נבטים. איראן חשבה שתצליח לשתק את הבסיס ובכך לפגוע ביכולות האוויריות שלנו, אך היא נכשלה. מטוסי חיל האוויר ממשיכים להמריא ולנחות משטח הבסיס ולצאת ממנו למשימות בהתקפה ובהגנה, ביניהם גם מטוסי האדיר שחוזרים עכשיו ממשימת הגנה על הבסיס ותכף תראו אותם נוחתים. בנוסף לשיגורים מאיראן, בוצעו מספר שיגורים משטח עיראק ותימן, אף אחד מהם לא חדר לשטח ישראל. בשעות האחרונות בוצע ירי של עשרות רקטות משטח לבנון לכיוון הצפון. אין נפגעים. מטוסי הקרב תקפו מטרות חיזבאללה ברחבי לבנון, בהן מטרות רדואן. כל זאת בזמן שמטוסים רבים נוספים ממשיכים במשימת ההגנה. בחצי שנה האחרונה אנחנו פועלים בתיאום הדוק עם השותפים שלנו ובראשן פיקוד המרכז של צבא ארצות הברית, בריטניה וצרפת ומדינות נוספות אשר פעלו הלילה. מאז ומתמיד השותפות הזאת הייתה אדוקה, אך הלילה היא באה לידי ביטוי באופן יוצא דופן. ניהלנו הלילה קרב הגנה אווירי ומורכב ברמת ביצוע מצוינת של חיל האוויר ואגף המודיעין בפיקודו של הרמטכ"ל מהבור בחיל האוויר. יכולות העירות של מערכות ההגנה האוויריות ויכולות ההגנה של מטוסי חיל האוויר הוכיחו הלילה מקצועיות יוצא דופן ועליונות צבאית וטכנולוגית של צה"ל. הודות לכל אלה, התקיפה האיראנית כפי שתוכננה סוכלה. לצערנו, ילדה בת 10 נפצעה קשה מרסיסים, אנחנו מאחלים לה החלמה מהירה. מלבדה, ככל הידוע לנו, אין נפגעים. עם זאת, חשוב לומר, האירוע לא הסתיים. אנחנו עדיין ערוכים ומוכנים להתפתחויות ואיומים נוספים. הנחיות פיקוד העורף נותרו בעינן ועדיין מוטלות ההגבלות לפיהן אין לקיים פעילות חינוך, לרבות לינה בחניונים וטיולים. במידה ויהיו שינויים בהנחיות, נעדכן אתכם באופן מיידי, בשקיפות ובאחריות, כפי שנהגנו הלילה, כך ננהג. ההתנהלות המופתית בעורף לאורך הלילה ראויה להערכה, וכעת נדרש להמשיך לפעול באחריות, בקור רוח וללא בהלה. אנחנו נעשה כל מה שאנחנו יכולים על מנת שהציבור יקבל את המידע בזמן המהיר והרלוונטי ביותר. לאורך כל הלילה קיימנו בצה"ל הערכת מצב בהתאם להתפתחויות. הרמטכ"ל אישר תוכניות להמשך והן הוצגו לדרג המדיני. איראן עשתה הלילה מעשה חמור מאוד, כאשר היא דוחפת את המזרח התיכון להסלמה. אנחנו עושים ונעשה כל מה שצריך על מנת להגן על אזרחי מדינת ישראל. לצד ההתפתחות הלילה, אנחנו לא שוכחים לרגע את 133 החטופות והחטופים המוחזקים בעזה. אנחנו נמשיך לעשות הכל כדי להשיב אותם הביתה מהר ככל הניתן.